סוגי שאלות. יש שאלה למה אני סובל, ויש שאלה למה אני לא רוצה לסבול. מה ההבדל? יש, ברגע שבן אדם נגיד אומר, היה לי משהו, אז יש שתי אסטרטגיות. אחד להגיד לו, למה זה רע לך? אולי זה טוב. נגיד בן אדם אומר, שדדו אותי. אולי זה רע לי. לא רוצה לסבול. אוקיי, למה זה רע לך? אולי זה טוב ששדדו אותך? וכו' וכו'. ויש שאלה אחרת. לא למה רע לי, אלא למה אני לא רוצה את זה שרע לי. או אז מה אם רע לי? זה שתי שאלות שונות. שמובילות למסקנות אחרות בכלל. עוד פעם, אני לא הבנתי. למה אני סובל? לא, מסקנות אחרות, למה אני סובל, למה אני סובל מזה שאני סובל? לא, עוד פעם. יש, אני רעב. למה אני סובל מזה? עכשיו, למה אני סובל מזה יכול להוביל ל... אני לא חייב לסבול מזה. אבל יש, אם מישהו רוצה את השאלה יותר עמוקה, לא יודע, יותר עמוקה, עמוקה מכיוון אחר, זה לא למה אני סובל מזה. למה אני סובל מזה זה כאילו, כשאתה אומר למה אני סובל מזה, זה כאילו אני מקבל את זה שלסבול זה רע, השאלה רק למה אני סובל מזה ולא נהנה מזה או לא אכפת לי. כשבן אדם אומר למה אני סובל ממשהו, הוא בעצם אומר, תראה, לסבול זה רע. לסבול אני לא רוצה, זה מחויב. עכשיו השאלה היא, האם אני חייב לסבול מזה? אני לא חייב לסבול מזה? אני יכול להיות אדיש כלפי זה? זה שאלה אחת. אבל מה מחויב? שלסבול זה רע. ויש לא, תטיל ספק במה, מי לך, נכון, למה אתה סובל מזה? מה זה למה אתה סובל מזה? זה רע. אל תטיל ספק בלמה אתה סובל מזה. תטיל ספק במי אמר שלסבול זה רע, או למה לרע זה רע. למה אני לא רוצה לסבול? למה אני לא רוצה להרגיש רע? לא למה זה גורם לי להרגיש רע, אלא למה אני לא רוצה להרגיש רע. וכמו שאמרתי פעמיים, נגיד תשאל למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה להרגיש טוב? יש שתי שאלות. אחד, למה אני רוצה להרגיש טוב, ולמה ככה ולא אחרת. אז אותו דבר הפוך. זה אחד, למה אני חושב שזה רע ולא טוב. שתיים, למה אני לא רוצה להרגיש רע. כאילו זה לוקח את המקיף הכי גדול של הרע עצמו, ועל הרע עצמו זה מטיל ספק. לא על הצורות של הרע. לא למה אני חושב שהצורה הזאת רעה, אלא למה בכלל אני לא מקבל את זה שרע. תבין? אם נגיד אתה רע לך, אתה שואל למה רע לי מזה? אתה כאילו אומר, תראה, זה שרע, זה ברור שאני לא מוכן לקבל. השאלה היא רק למה רע לי מזה, אולי יהיה לי טוב מזה. אבל יש שאלה פנימית יותר, למה רע לי מזה? מה זה למה רע לי מזה? זה רע, אפילו תשקר, תגיד זה רע. השאלה היא, אז מה אם זה רע? למה אני לא מקבל את הרע עצמו? ומה נתנו תרגיל, בשביל התיעוד, מה נתנו תרגיל? שאתה רוצה לאכול, נעצור. אתה רוצה לשתות? תעצור. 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 עכשיו אתה מרגיש רע? תבדוק למה אני... עכשיו שמה, למה רע לי מזה שאני רעב? אז אין לך הרבה שאלות למה רע לך מזה שאתה רעב. השאלה היא, למה אני לא רוצה להרגיש רע? למה אני לא רוצה את הרע הזה? למה אני לא מוכן לקבל את הרע הזה? אתה יודע מה אתה תרוויח אם אתה תגיע למצב שלא יהיה אכפת לך מזה שאתה סובל מרעב? אתה לדוגמה, לא תפחד יותר למות ברעב. אתה קולט את זה? אחד הפחדים הכי מרכזיים של האדם, שהוא מפחד למות ברעב. אתה אומר, מקסימום לא יהיה לי מה לאכול, אני הולך יושב מתחת לצד שאני מת. אין בעיה. קלוט את זה. אחד הדברים שאתה לא רוצה שיקרו לך, אז אתה לא רוצה להגיע למצב שלא יהיה לך מה לאכול, ואתה תסבול, ותהיה רעב, וירד עליך גשם, ו... מה אכפת לי לסבול? עכשיו אם אתה תגיע לזה אתה תחווה חוויה אחרת. אז רגע, כשאתה אומר את המילה אתה מטיל ספק, מה זה בעצם תוסף? מטיל ספק פירושו מתבונן על הדבר כאפשרי ולא כמחויב. שאלה אבל עוד פעם עברנו נושא. ריכוז. אני אומר הריכוז זה במקום לשאול למה רע לי מזה, לא למה רע לי מזה. זה פעם שאלנו. עכשיו תשאל, אז מה אם רע לי מזה? תטיל ספק בשורש עצמו. זאת אומרת, למה רע לי מזה? זה כאילו, תראה, אם רע לי מזה, אני מבין למה אני סובל. אבל השאלה רק למה רע לי מזה? אתה צריך להטיל ספק, אז מה אם רע לי מזה? אז מה אם אני מרגיש רע? מה קרה? מה נסגר? מה, אי אפשר להרגיש רע? מה, אלוהים חייב להיות רק טוב? אז רע. אבל אני לא רוצה את זה. למה אתה לא רוצה? זה רע. טוב מאוד, שרע. ככה. מה הבעיה שלך? מה נסגר לך? מה אתה מתלונן כל כך הרבה? רוסים ורוצים גם רע. מה אתה רק טוב? מה קרה?
כל הטלת ספק הופכת המחיה לאפשרי? כן. יש משהו... עכשיו תסביר למה כל הטלת ספק הופכת האפשרי למחויב. כי הטלת ספק זה כאילו לקחת דבר שחשבת שהוא לא אפשרי, ועכשיו אתה מתחיל לחייב אותו. את ההיפוך שתגיע בעצם הפכת אותו למחויב. לא רק זה, גם... אבל זה נושא אחר, רב שני. אתה הבנת? מה הבנת את המסר? שקר, אני עושה תרגיל. זאת אומרת שאני רוצה את לאכול. ולשתות. ולשתות. לא, מה יותר קשה? אני יכול להשתות. רק לפי השאלה הוא כבר נחתיר. עוד לא הגיע למצב, הוא כבר נחתיר. הוא כבר נחתיר. הלאה. אז עוד הג'ימאר, כשאלה מה אתה רוצה. השאלה הוא יכול. הלאה, במקום לתת שאלה, זה ייקח הרבה זמן. לא, אפשר לשאול את זה מהר. לא, אצלי. שאלה תוכל, נחתיר, למה אני סובל? עוד פעם, עוד פעם. יש כאילו שתי שאלות. שתי שאלות אפשריות לאותו מצב. כן. למה אני סובל? אחד, למה רע לי מזה שאני רעב? ושתיים... למה אני לא רוצה? מה הבעיה? תביא לי לרשום את זה. אני לא רוצה לרשום. לא, עכשיו נעשה את זה, אל תרשום. בוא תנסה להבין את זה, בוא תנסה להבין. לרשום זה כאילו, טוב, טוב, תרשום לי, בסדר, בכיס סגור, רע, רע, לא נפתח את זה. עכשיו בוא נגיד... זה להבין את נכון. זה בעצם, מה מחויב פה? שאני בודק, שאלה אם זה רע. למה רע לי ממישהו? לא, זה אומר שהשאלה היא לא האם אני מוכן לקבל רע, אלא זה שרע אני לא מוכן לקבל. מה הסיבה? כמו שאני צריך את הקלוריות כדי שיהיה יותר נט. בודק את הסיבה. למה אני רעב? לא למה אני רעב. למה אתה רעב? יש את הסיבות האלה, לא למה אתה רעב, למה רע לי מזה שאני רעב, זה אחד, והשני זה למה אכפת לי מזה שרע לי מזה שאני רעב, זה שתי שאלות שונות. אני מנסה להבין, אנשים באמת לא מבינים. אז מה אם רע? אולי תסבירי את בבקשה, אולי יבינו אותך. למשל אתה רוצה לסתות. עכשיו, למה אם היא תסביר אותי, למה יש סיכוי יותר גדול שהבינו מבית מסוים? כי אני מדבר כל כך הרבה, הוא כבר רגיל לו להבין. עד שהיא מדברת, הוא מקשיב. אולי זה שאלה קצת גם בנוסח. אוקיי. אתה יכול לשאול למה רע לי מזה שאני לא שותה? זאת אומרת, אתה רוצה לשתות ואתה לא יכול, למה רע לי מזה שאני לא שותה? ואתה יכול לשאול למה רע לי מזה שאני סובל מזה שאני לא שותה? למה אני סובל מזה שרע לי? לא, כן. עוד נגיד, בסדר, זה אותו דבר, זה כאילו למה אני לא רוצה את הסבל, למה אני לא רוצה את זה, כאילו אתה לא מטיל ספק האם זה רע או טוב, זה רע, אתה מטיל ספק ברע עצמו. מי אמר שזה רע? לא, מי אמר שזה רע? לא אמר שזה רע. זה רע, אבל אני רוצה. מה אם רע לי זה? נכון, אני רע לי זה. נכון. היה שזה רע. זה הקטע. נו, זה מה שעושים במדיטציה. מסתכלים על איזשהו כאב. נכון, וזה מה שצריך לעשות במדיטציה. לא, רציני. נכון, גם אני צריך לדבר. רק שאני אומר לך כואב לך, תסתכל על הכאב. שאלה אותו, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? כן, ומה אתה עושה? כן, ו... תחזק. אחרי הסנגורת. נו, ו... לא, ואתה מסתכל על הכאב. ו... ואתה מסתכל על התחושות. ו... ואז כאילו, מי אמר שזה כואב? כן. התחושה... מי אמר שזה כואב? זה לא... גם אם זה כואב, מה אכפת לי? אל תזדהה עם זה, זה רק מחשבה. לא. לא המחשבה, אני מרגיש את זה ובכל זאת. אולי זה טוב, אולי זה. ואז אתה כאילו עם זה. אני לא רוצה את הפרצוף הזה, אני רוצה שבסוף תגיע למצב, וואלה, אני מבין למה זה רע, ואני אפילו רוצה את הרע. זה אין להם, אין להם את האופציה הזאת. אני איתך, חוזר אליך. עוד פעם, הלאה. שתי, אז מה אמרנו, תסביר מה שהבנת ממנה. יש לנו שתי אופציות, לשאול, למה רע לי? למה אני סובל מזה שאני רעב? למה אני חושב ש-X שווה רע? כן, ולמה... אז מה אם X שווה? ולמה אני סובל, ולמה אני... עוד פעם, עוד פעם, מה הראשון? למה רע לי מזה שאני סובל? לא. למה רע לי מזה שאני רעב? אפה, שמה התשובה אתה יכול לגלות? וואלה, לא רע לי נגיד. כן. והשאלה השנייה זה, למה אני סובל מזה שאני רעב? טוב. למה אני סובל מהסבל? למה אני לא מסבל? יש structure, מבנה, יש
אני לא רוצה להרגיש רע, וזה רע. עכשיו, אם אני לא רוצה להרגיש רע פלוס רעב זה רע, אז אני סובל. עכשיו, יש, למה אני לא, למה רעב גורם להרגיש רע? זאת אומרת, אני לא רוצה להרגיש רע נשאר, רק למה רעב גורם להרגיש רע? ויש, למה אני לא רוצה להרגיש רע? מה זה משנה לי בכלל? לא למה, לא האם רעב זה רע, אלא למה אני לא רוצה להרגיש רע? מכל דבר. יש, אני לא רוצה להרגיש רע. ועליו יש, אני מרגיש רע כי אני רעב. עכשיו, אתה אומר, האם רעב זה רע? אולי זה טוב, אולי זה לא משנה, אבל רע זה רע. לא. רעב זה רע, מקובל, אבל אז מה אם זה רע? מה, אי אפשר שישאר רע? מה קרה? אז מה אם זה רע? ואז איך יודעים אם זאת הדחקה? התשובה היא הדחקה. קודם שאלת השאלה כבר, עכשיו אנחנו כבר הגענו לתשובה, אתה לא בטוחה מה התשובה. לא, אני שואלת. תעלי, שמה תראי, מה תגלי? תגלי, אם תגידי וואלה זאת התשובה, בסדר, אם זה מספק אותך, אז סבבה. כי תבין שהסבל הוא לא בגלל הצורות, הוא לא רק בגלל הצורות, הוא גם בגלל שאתה לא רוצה לסבול. תגיד, למה אני לא רוצה לסבול? מה יש לי? הרצון. מה הבעיה עם הרצון הזה? אני חושב שאני יודע לאן זה יביא אותו. לאן זה יביא אותו? זה יביא אותו באיזשהו שלב, שהוא... פתאום השאלה תהיה כל כך חזקה, שהוא אז יביא, רגע, למה באמת, למה אכפת לי? כאילו, מה... זה עצמו, התעלה ספק האמיתית, כי יש שאלות, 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 עד שהוא יביא את זה למקום אמיתי. אני חושב שבדרך יש עוד דברים. מה? כמו? אבל בסך הכל גם... בסוף מגיעים לזה. אני רוצה להגיד משהו. יש, בדרך יש עוד מסלול שלם לעבור. לא, דיבר כאילו מה, בסוף הוא צריך להיות מחובר לשאלה הזאת. בעצם לשאול למה אני לא רוצה לסבול. לשאול למה אני לא רוצה לסבול, זה מוביל לשאלה יותר בסיסית. מה השאלה יותר בסיסית? למה אני לא רוצה את הרצון הזה? מה זה הרצון הזה? למה אני רוצה? למה אני? מה זה אני? מה זה יש? אבל זה מסלול. זה לא קופצים לעין הבדל. יש מסלול. למה אני לא רוצה לסבול? למה אני לא רוצה משהו? למה יש לי רצון? מה זה רצון? כי אתה צריך לעבור את זה, אתה לא, כי אחרת זה אמונה. כי אחרת אמרנו, בסוף אני לא יודע כלום. אתה מקפל את זה אמונה? זה לא בסכם. למה? אם אתה נשאר על הרצון לדוגמה, יושב על הרצון, מי רוצה? רגע. שבן אדם אומר, בסוף, כל האנשים אומרים, בסוף זה אחד. בסוף אני לא יודע כלום. אבל זה בסוף. כאילו בעולם הבא יהיה לך טוב. בסדר, עכשיו אתה סובל. לא, לא בסוף, עכשיו. אתה צריך בדוח לעבור את המסלול פנימה. לסוף, עכשיו, לא בסוף. שכשאתה אומר, אני לא רוצה לסבול, אתה מבין מה זה לסבול, מה זה רוצה, מה זה אני, אתה מבין את זה. אז אתה עכשיו בסוף, זה לא בסוף, זה עכשיו. שכשהמחשבה, אני לא רוצה לסבול, עוברת לך בראש, אתה באמת מבין אותה. אתה מבין כלום, יש ואין, אני רוצה, לסבול, לא רוצה, כל הסיפור. שאלה לי כזה מה שאתה אומר. עכשיו? ברור. תמתין. ברור, זה חזר ברור. ברור, רגע, גם ברור. ברור שתמתין. ברור, כל ברור. אתה אומר, אני לא רוצה לסבול, אתה מדבר על אמונה. ברגע שאתה מודע לזה שזה אמונה, נגמר. אני טוען שאני לא רוצה לסבול, עד הקצה שלו יש עוד מסלול לעבור. אני לא רוצה לסבול, להוביל אותך לשאלה, רגע, מי מחליט לי מה אני רוצה בכלל? מה זה הרצון? האם אני מחליט לי, מי מחליט, למה מחליט, איך החליט, למה זה, מי אמר, למה זה, זה מוביל לשעות בסיסיות יותר. אבל מה ההבדל? שאם אתה תשאל למה אני לא רוצה לסבול, אתה תגיע לשאלות הפנימיות, אז אתה באמת תשאל אותם. כי בא מתוכך, לא כי אני לימדתי לך לשאול, אתה מבין? כי אני כבר הספרתי את זה אלף אלפי פעמים. אתה גם לא נסביר את זה עוד אלף אלפי אלפי פעמים. זה השאלה מתי... אני אכיל את זה. אני כאילו, מתי פתאום זה? כל לך הסיבות? מה הסיבות? מי מחליט? אני? מי מחליט? ומי זה אני? מי מחליט? מתי פה להסימון? יש או אני או המציאות. אז אני אומר לך שזה גם אתה וגם המציאות. זאת אומרת,
גם זה שאני אומר לך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אומר, זה חלק מהתהליך. אני מכיר בסדר, אני אצא מהם. זה חלק מהתהליך, זה לא רק אם אנחנו נחכה לך, עד שאתה תגיע לזה. אתה לא תן לנו להשתתפק. אני לא רוצה להזכיר. אתה לא חייב להזכיר. לא, אבל נסביר כאן. הזמן, חכה. אתה יכול לחיות עם חוסר הסכמה שם? אני רוצה להסביר לו שזה תהליך סיבתי. לא, אבל אני מסכים עם זה. לא נכון, כי אם הוא היה אומר לעצמו, אני מכריח את עצמי להבין את הספר להיות אלוהים, נגיד, זה היה פותר לו ומלא גם את הבעיות האלה. זה לא מחויב שהוא יחקש ליפול על סימון. אתה יכול באופן יזום להגיד, אני עכשיו לקח את הספר להיות אלוהים, מפצח אותו, לא משנה מה. מעצמו ייפול לך, סימון יקור בדרך. זה מעצמו ייפול. עשיתי את זה, אני לא יודעת, רציני. עם דף ועת, ישבתי, אולי קראתי 20 פעם. ואז הבנתי, ושם הבנתי, אתה דיברת, עכשיו הבנתי כאילו לא מוגדר, הגדרתי. לא משנה מה הבנת, השאלה היא בחוויה. חווית אחרת. בסדר, אז מעצמו נופל האסימונים. אני גם התעייפתי. אתה יודע כמה אני התעייפתי לכתוב את זה? רגע שאתה רואה שזה תהליך סימני. אתה יודע כמה אני התעייפתי, אתה אומר, אתה אומר שהתעייפת להבין אותו. עכשיו, תאר לעצמך כמה אני התעייפתי לכתוב אותו. שזה היה יותר כמה ספרים פשוטים. כמה שרציתי להגיד, נכון. זה לא התעייפתי בכלל, אין כלום, כתבתי לך, מה יש להבין? הסברתי לך, אתה תתאמץ להבין מה הסברתי. כי זה דברים פשוטים, סך הכל מעריך את הדברים, כפי מה ש... אתה אומר דברים פשוטים, אתה אומר תהליך סיבתי, ובמצב שמגיעים לסיבה הראשונה, אי אפשר להסביר אותה. אתה צודק, נכון, אין לי דיון. אתה רוצה את המפה שלך את המילים, כשמגיעים לסיבה הראשונה, אי אפשר. אמרת, קבעת העובדה, סגור נושא, זהו. אני שמעתי את זה, בטון שלו, בכלל לא שמעתי מה אמר, בטון שלו הבנתי כבר שזה. אמרת, אי אפשר, צודק, נכון, עבוד. בקיצור, אני לא צריך אותך. מה יש לאנשים האלה? אני צריך לשבת עליו, כאילו אני הולך ללמוד. אני לא מבין, אני סך הכל חזרתי על המילים שאתה אמרת, אתה לא ש... אתה תגיד את האמת שלך, זה לא שקודם כל לא חזרת על המילים שלי, דבר שני, תגיד את המילים שלך. תגיד את המילים שלך, לא את המילים שלי. ובין עם האופטימיסטות. אולי אני לא שמעתי מישהו אחר. אז זאת הבעיה. טוב.